את ראית את זה? עוד מעט, אני עכשיו משדרת לעמוד הפייסבוק שלי. עוד מעט, ב-1 ו-2 בנובמבר, חג המתים או יום המתים, ואנחנו נמצאים כאן ליד פירמידת, אני כבר לא זוכרת איך קוראים להם, אבל אחת מהם השמש, השנייה הירח, ואנחנו נמצאים כאן במקום מדהים, שמכינים כאן ליקר מסברס, וגם הראה לנו כל מיני דברים מהגאוות, אבל מה שאני רוצה להראות כאן זה את ההכנות לחג המתים, ליום המתים. אז למשל הם הכינו את הדבר הזה, ושימו לב לגברת הזו או לאדון הזה, אני חושבת שזו גברת, אולי אדון, עם הינשוף והדברים האלה הנפלאים. והכינו להם גם אוכל למתים, וכל כך צבעוני וכל כך יפה. ואני חושבת על המתים שלנו האומללים והמסכנים, שאפילו צל אין להם בבתי הקברות שלהם. שלא לדבר על הצבעוניות המדהימה ועל היופי הגדול הזה. ואם כבר להתייחס למתים בכבוד, אז לדעתי זה היחס הכי מכבד שאפשר לתת למתים. זהו. יום המתים, עוד כמה ימים, ובמקום הזה ממש עשו מקדש למתים. איזה חמוד, הכלב הזה. יופי. טוב, עכשיו בטח לילה בארץ, אז תראו את זה כשתקומו. רק אל תמותו כשאתם קמים. למרות שאם תמותו כאן, אז תקומו, אז תבואו כל 1-2 בנובמבר. אתם מופיעים, המתים הכוונה, מופיעים בחיי מי שחשוב, לא יודעת בעצם מי שחשוב, מופיעים בחיים של האנשים שנשארו חיים. עד כאן. חג המתים.